הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנה גדולה מאוד, ולי כוח הדיבור. כוח הדיבור זה כוח אלוקי, כתוב בפרשת בראשית, שהקדוש ברוך הוא נפח באפנו נשמת חיים, ובתרגום כתוב רוח ממלא לה. זאת אומרת, כוח הדיבור זה האדם קיבל בזמן בריאת העולם. ואנחנו צריכים להשתדל מאוד לנצל את כוח הדיבור לטובה ולא לרעה. כמה ניסיונות יש לכל אחד מאיתנו בדיבור. אחד הדברים החשובים ביותר בעניין הדיבור זה להתרחק מלדבר לשון הרע על השני. יצרה גדול מאוד זה להתחיל לבקר, לשפוט, יושבים חברים, יושבים אנשים ביחד ומתחילים לדבר על מישהו, על קבוצה של אנשים. אנחנו, אחד הדברים החזקים ביותר להצליח בחיים זה כשאדם משתדל לא לדבר דבר רע על אף אחד. ואם אדם חושב שיש איזה הכרח, כי לפעמים באמת יש הכרח לספר בגנותו של השני, למשל, אם יודעים, מכירים בבן אדם, יודעים שהוא אדם שהוא מאוד מאוד לא ישר בממון, ומישהו בא לשאול אותנו אם מותר לעשות, אם כדאי לעשות איתו עסק, אנחנו חייבים להציל אותו. אבל אם זה לא דברים בגדר ההכרח הזה, כמו ההכרח הזה, כמה שאנחנו פחות מדברים דברים שליליים ועד רבה, ומשתדלים לדבר יותר דיבורים חיובים בשעה שאנחנו שופטים בני אדם, על ידי זה אנחנו מתקנים את כוח הדיבור, ואומרת התורה הקדושה, יעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי, בתפילתי ובקשתי, לקחתי מיד האמורי. פירוש הדבר, כל ההצלחות וכל מה שאדם זוכה להשיג בחייו, זה הרבה פעמים נעשה על ידי שאדם מתקן את הדיבור. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.